איפה לאכול בערבים בשעה הזאת? הנה, עכשיו, הנה. ברחנו מהפנימיה. למה? תהיינו רעבות. מכה לחיי הלילה התוססים של החרדים בירושלים. תקנה חדשה של העירייה קובעת שבתי האוכל באזורי מגוריהם ייסגרו בחצות. מי הקהל שלכם פה בלילות? שעה 11 בלילה הם רק יוצאים מהישיבה. רוצים לאכול משהו. עכשיו הסגרו פה, לאן הם הלכו? דווקא כשמדובר בחרדים, השעות המאוחרות הם אוהבים לצאת בשעות המאוחרות. הבעל חוזר מהכולל מאוחר. מאיפה נחתה התקנה החדשה? על זה בדיוק המחלוקת. בעירייה אומרים, העסקים מפרים את מנוחת השכנים. מנגד נשמעות טענות אחרות לגמרי, מגובות בסיוע מכלי התקשורת החרדי החזק ביותר, הפשקביל שעל הקיר. אני הייתי קורא לחוק הזה חוק משמרות הצניעות. מדובר בהצעת חוק שמשמרות הצניעות לחצו להעביר כדי לסגור מקומות בערב באזורים החרדיים. נקבע על ידי מרן ראש ישיבה שליטה בשיתוף עם הבדת, חנויות המזון וכו' לא תהיינה פתוחות לאחר השעה 11 בלילה. חנויות שתישארנה פתוחות לאחר השעה הזו, אין לקנות בהן כלל בכל שעות היממה. לא ברור למה עיריית ירושלים משרתת את המשמרות במקום לדאוג לתושבים. עצם פתיחתו של חנות לילה בשעות הקטנות של הלילה הוא מושג פסול הנלקח מהרחוב הגוי והחילוני. והנה יוסי דייץ', יוזם התקנה החדשה ואחת ההבטחות הצעירות והגדולות של הפוליטיקה החרדית. לאיפה אתה עכשיו? עכשיו קפה הפוך. נראה לך שנמצא? אני צריך לשבור את התזס לכתבה שהחרדים מנצלים את עיריית ירושלים כדי לכפות על הציבור החרדי נורמות של משמרות צניעות. אני לא ממש לא מסכים איתך. פה מעל זיסלק יש לך בתי מגורים, אנשים, משפחה עם ילדים גרים פה מעל. למה הם צריכים לסבול שיפסיקו לישון בלילות בגלל שזיסלק רוצה להיות פתוח עד השעה 2 בלילה? הקים כאן אדם חנות ירקות בתוך בית מגורים, 12 בלילה פתוחה. 12 בלילה פתוחה. אני אשאל אותך, האם התושבים כאן במקום צריכים להפסיק לישון בלילה בגלל שהוא רוצה לפתוח? אומר לי דייץ' זה בגלל הרעש לשכנים. עובד עליי או לא עובד עליי? מה אתה של רעש לשכנים? זה שקר. מה האמת? האמת שזה גורם לשבב נקים להיות הרבה זמן בלילות ולשבב נקים. האנשים האלה צריכים להפסיק לישון בלילה בגלל שהוא כעת רוצה למכור בייגל. אז לבוא ולטעון שאנחנו עובדים בשליחותן של משמרות הצניעות, אני חושב שזה אנשים שבאמת מובלים או מהסתה או שהם חושבים שהציבור פשוט מטומטם ואפשר למכור לו לוקשי. ברחוב החרדי הדעות חלוקו. אני אבא לילדים, לא יקרה לי כלום אם אני אגיע הביתה ב-11-12 ואני אשתה פחית באמצע הרחוב. ילד קיוסקים? לא בריא. חינוכית, לי זה טוב. לי יהיה חסר הקיוסק הזה אם הוא יסגר. אבל אם זה בשביל החינוך, שסגרו אותי. שאיר אותה פתוח. שעה 1:30 לפנות בוקר, אלה השעות שלך? השעות שכל בן אדם שנהיה רעב בלילה וצריך לאכול, אז הוא לא הולך ליוסי דייץ' הביתה, הוא הולך למקומות שיכול לאכול בהם. מעיריית ירושלים נמסר בתגובה כי הטענה כאילו העירייה עובדת בשירות משמרות הצניעות מהווה הוצאת דיבה, ומעל הכל מידע על בורות רבה בעובדות שכן ההפך הוא הנכון. אז מה בעצם קורה פה? העדה החרדית עושה שימוש במוסדות הציוניים למען האינטרסים שלה. אם כן, יש שיטענו שאנו עדים להתפתחות מפתיעה ביחסי דת ומדינה בישראל. הקנאות החרדית פתאום למדה להפעיל את שירותיה של מדינת ישראל להנחלת ערכיה הקיצוניים. אי אפשר להתייחס להצעת החוק הזאת כאילו היא נוגעת רק לחרדים. היום משמרות הצניעות סוגרות את האזורים החרדיים, תהיה פה עירייה חרדית, הם יסגרו גם את האזורים החילוניים. כלומר, זה חוק שבעצם משליט את עקרונות משמרות הצניעות גם על החילונים. מבולבלים, לא רק אתם. עוד מעט מבוכה לוועדת פרס נובל. אייפון 5 מגיע מחר לעולם. וגם סקורסזה מגלה מחדש את ג'ורג' הריסון. You don't realize that it's actually about yourself. שנה של שגרה, יום יום, באותו המקום ובאותה השעה, ולפתע הבנתי שאני צריך לפתוח דף חדש, להגשים את החלום, לגעת בפסגה. עוד טאץ' קטן והכל מסתדר, בהירות.